טוב, אז היי לכולם, נעים מאוד, אני הילה. האמת היא שאני מאוד מאוד מתרגשת לעשות את הוובינר הזה שוב, זו פעם שנייה שכבר אני מעבירה אותו ללשכת עורכי דין תל אביב, וזה הולך להיות וובינר סופר פרקטי, סופר מעשי, אני הולכת ממש להדגים תוך כדי תנועה את כל מה שאני מדברת, אז תהיו איתי, תיקחו לכם אפילו איזה דף ועט ככה לרשום תוך כדי, הערות חשובות, וההמלצה שלי זה איך שאני מסיימת, ממש תלכו ותיישמו כדי שכל עוד הדבר הזה טרי בראש שלכם, אתם כבר תוכלו ליישם אותו בשטח ולהתניע את הפרופיל שלכם. אז מי אני ועל מה אני הולכת לדבר? אז אני הילה סטרוגו, אני בעצם היום מנכ"לית ושותפה של חברת יולה. יולה זו חברה שמתמחה בכל מה שקשור למיתוג אישי עסקי, בדגש על פלטפורמת לינקדין. אנחנו עושים עוד כל מיני פעולות בדרך כלל שנבנות על הלינקדין, במטרה בעצם לבנות איזושהי נוכחות אישית, שהיא נוכחות אישית בעצם טובה ומקיפה ועמוקה, ואני אדבר על זה בהמשך ככה במילה בהקשר שלכם, ואיך אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם בכל מיני הקשרים, אבל בגדול מה שאנחנו עושים, אנחנו מנהלים פרופילים, עמודים עסקיים, גם של כל מיני חברות, גם של יזמים, בין אם זה בישראל, בין אם זה בארצות הברית, בין אם זה באירופה. אני עושה את מה שאני עושה כבר קרוב ל6 שנים, מגיל מאוד מאוד צעיר, כאשר בעצם התחלתי את דרכי בכלל בעולמות אחרים, וככה כשגיליתי את לינקדין וגיליתי את הפלטפורמה וגיליתי את ההזדמנויות והדלתות שהיא פותחת, התאהבתי בה מהר מאוד. באמת לינקדין הייתה הראשונה שפתחה לי כל מיני דלתות, גם בעולמות הייטק, גם בעולם העסקים וגם בכלל בכל מה שקשור לקשרים ושיתופי פעולה, אז אני מאוד מאוד אוהבת את הפלטפורמה, מאוד מאוד משקיעה בפלטפורמה, ובעצם חלק מהדברים שהיום אנחנו עושים, זה ממש יש לנו צוות של מחקר, שכל מה שהוא עושה זה לחקור את האלגוריתם של לינקדין, ברמת מה עובד שם יותר, מה עובד שם פחות, מה אנשים רוצים לראות שם ברמת תוכן, זו פלטפורמה שהיא מאוד שונה מכל פלטפורמה חברתית אחרת כמו פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, ואני כמובן גם ארחיב ואדבר על זה, אבל בעצם בשביל להיות בה באמת אפקטיבית ובשביל לייצר בה תוצאות שהן משמעותיות לאורך זמן, אנחנו דואגים כל הזמן ללמוד את האלגוריתם וכל הזמן בעצם לשפר את עצמנו, וזה מה שאגב אני גם מצפה ממכם לעשות ברגע שתחליטו להיכנס ולקחת את הפלטפורמה הזאת ברצינות, כי אני אומרת את זה כי מגיעים אליי הרבה מאוד פעמים אנשים, בין אם זה עורכי דין, בין אם זה כל מיני לקוחות וחברות מתחומים אחרים, שאומרים לי, אני לא מבין את לינקדין, היא לא עובדת לי, זו פלטפורמה עסקית, היא קשה מדי, היא טכנית מדי, היא לא מעניינת, אז יכול להיות שהרושם הראשוני בפלטפורמה הוא באמת רושם ראשוני של פלטפורמה שקצת יותר קשה להבין אותה, היא פחות אינטואיטיבית ביחס לפלטפורמות אחרות. עם זאת, אני יכולה להבטיח לכם שברגע שלומדים אותה, היא פלטפורמה שמחזירה את עצמה, והיא בעיניי היום הפלטפורמה העסקית היחידה שקיימת, שבאמת נרקמים בהרבה מאוד חיבורים עסקיים, והכל נשאר שם ברמה מאוד מאוד מקצועית. בקיצור, ניתן להבין מדבריי כמה אני יפה על הפלטפורמה. קצת בנגיעה על מה אנחנו עושים, אז כמו שאמרתי, אנחנו בעיקר מתעסקים בכל מה שקשור למיתוג אישי, אנחנו ממש מנהלים נוכחות, בין אם זה בלינקדין, בין אם זה בפייסבוק, בין אם זה ב-X, על זה אנחנו בונים כל מיני פעולות בעולם הפיזי, זה יכול להיות כנסים, ניוזלטר, זה יכול להיות פודקאסטים שמשתתפים בהם, אז זה משהו שהוא באמת מאוד מאוד רחב, ואנחנו ככה עובדים עם מגוון חברות, בין אם זה בתעשיות של יותר משפטים ועריכת דין, ובין אם זה בפיננסים ונדל"ן, ובכל מיני ענפים ותחומים כאלה או אחרים. אם הייתי צריכה לשכנע ללמה להיכנס לפלטפורמה, אני יוצאת מנקודת הנחה שלרוב מי ששומע אותי, רובו מוחלט, יש לפחות פרופיל, אבל אם הייתי צריכה רגע לדבר איתכם על למה כדאי בכלל להיכנס לפלטפורמה, אז מעבר ליתרונות שכבר מניתי בהתחלה, נכון להיום יש כבר מעל למיליארד משתמשים ברחבי העולם, שזה המון, אוקיי? במדינת ישראל הדבר הזה גם הולך ונבנה עם השנים, אני יכולה להגיד שלפני 5 שנים, המודעות לפלטפורמה הייתה הרבה יותר נמוכה, היום כבר אנשים מכירים, נכנסים, ולא בהכרח לחיפוש עבודה, אוקיי? זה הסטיגמה הרווחת, תמיד שאני אומרת, אני עושה לינקדאין, אומרים, הפלטפורמה שמחפשים בעבודה, אז לא בהכרח הפלטפורמה שמחפשים בעבודה, גם מחפשים בעבודה, אבל היא גם נועדה בעצם למה שנקרא תחזוק וניהול קריירה לאורך זמן, אוקיי? דווקא ברגע שאנחנו מתחזקים את זה לאורך זמן ועושים את זה בצורה שהיא נכונה, משם מגיעות ההזדמנויות האמיתיות, ולא מאותו רגע שאנחנו מחליטים שאנחנו עושים שינוי קריירה או מחפשים עבודה חדשה, ואז אנחנו נזכרים לבנות את הלינקדאין שלנו. אז
יש בה בעצם, במדינת ישראל 2 מיליון משתמשים, לדעתי היום זה כבר קצת יותר. כמו שאמרתי, פלטפורמה נהדרת לחיבורים עסקיים, היא בידול מקצועי. אני יכולה להגיד לכם שאין המון אנשים בכלל, אוקיי? אני אגיד ככה, בלינקדין המשתמשים שנמצאים ופעילים, כשמדברת על פעילים זה לצורך העניין מעלים פוסט פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אוקיי? עושים חיבורים, כל מה שצריך, זה אחוז בודד מתוך המשתמשים בפלטפורמה. האנשים שעושים את זה הם כבר, בעצם הפוסט בשבוע או פוסט בשבועיים או החיבורים או אפילו התגובות לאנשים אחרים, שגם על זה אני אדבר, כבר בעצם הדבר הזה זה איזשהו בידול מקצועי שהוא משמעותי. אם תיכנסו היום ללינקדאין ישראל, אתם לא תראו הרבה פרסונות שממש דואגות לתחזק את זה לאורך זמן. רוב האנשים מתייחסים לזה, בכללי לרשתות חברתיות, רוב האנשים מתייחסים לזה כמו איזשהו סטוץ, הם פשוט עושים פעם אחת, עושים פעם נוספת וזהו, והדבר הזה מסתיים, וזה לא עובד ככה ברשתות חברתיות, וזה לא עובד ככה בלינקדאין. אז בעצם ברגע שבאים ומתחזקים את זה לאורך זמן ועושים את זה כמו שצריך ומתייחסים לזה כמו מערכת יחסים ארוכת טווח או כמו מרתון לצורך העניין ולא כמו ספרינט, אז יש פה איזשהו בידול מקצועי שנבנה לאורך זמן ויש לו השלכות ותוצאות שהן חד משמעיות ואפילו מיידיות. נגישות למקבלי החלטות, אני יכולה להגיד לכם שמבחינת הפרסונות שנמצאות בלינקדאין, זאת אומרת מבחינת החתך אוכלוסייה, נמצאים שם הרבה מאוד בכירים, ואני מדברת איתכם על אנשים סופר בכירים שכנראה אתם לא תהיו נגישים עליהם בפלטפורמות אחרות, אז נמצאים שם אנשים בכירים, נמצאים שם כל מיני משקיעים, יזמים, יועצים משפטיים לסוגיהם, אז באמת יש פה את העניין של נגישות למקבלי החלטות, שבהודעה אחת בלינקדאין אפשר להגיע אליהם בכל מיני הקשרים, וכמובן כל מה שקשור לבניית מוניטין מקצועי, שאפשר כמובן לעשות אותו בפלטפורמות אחרות, ואני אפילו בעד לעשות אותו בפלטפורמות אחרות, במיוחד בעידן שבו אנחנו חיים היום, אבל שוב, כמו שאמרתי, יש משהו בלינקדאין שהוא מאוד מאוד נקי, כמעט ואין שם שיח פוליטי, זה קצת נכנס לאחרונה, אבל לא בצורה שהיא משמעותית, אז זה באמת הזדמנות לבנות את זה כמשהו שהוא עסקי, גם לאנשים שלא רוצים להוציא את עצמם החוצה. זאת אומרת, אני עובדת עם הרבה יזמים או שותפים, שלא רוצים עכשיו לבוא ולחשוף את כל החיים האישיים שלהם, והילדים שלי, והייתי פה והייתי שם, וזו בדיוק הפלטפורמה. אפשר לעלות בתוכן שהוא נקי, מקצועי, על תיקים משמעותיים שבניהול שלכם, על כל מיני שיתופי פעולה, הדבר הזה עובד וכדאי להשקיע בזה. על מה אנחנו נעבור במפגש הנוכחי? אני מאוד מקווה שנספיק לעבור על הכל, אם זה תלוי בי אני יכולה לדבר על לינקדאין שעות רבות, אבל לצערי אנחנו תחומים בשעה. אנחנו בעצם נדבר רגע על איך לבנות פרופיל ממש ברמה הטכנית, לאלו מכם שגם יש להם פרופיל, זאת אומרת, גם אם יש לכם פרופיל קיים, וגם אם אין לכם פרופיל בכלל, אז אני אדבר ממש ככה, אני אנסה לעשות את הבנייה שהיא ממש מאפס, ועל זה לבנות רגע גם לאלו מכם שיש לכם כבר פרופיל, איך אתם רגע מעבים אותו ומעשירים אותו ומנצלים את כל השדות שקיימים בפרופיל, איך בעצם לייצר תוכן שמביא לקוחות. אני אגיד שתוכן מבחינתי זה עולם ומלואו, אוקיי? כשאמרתי יש לנו צוות שחוקר את האלגוריתם של לינקדאין, חלק מאוד מאוד משמעותי במחקר הזה, זה בעצם להבין סוגי תכנים, להבין פסיכולוגיה של אנשים, מה אנשים אוהבים לראות בפלטפורמה, איך להתחיל את הפוסט ברמת הוק, כמה ארוך הוא צריך להיות, איך לעשות הנעה לפעולה, אוקיי? זה ממש עולם תוכן שהוא רחב, אבל אני אנסה ככה לתת את עיקרי הדברים כדי שאתם תוכלו להתחיל לעשות את זה בעצמכם, ואפילו לתת כמה דוגמאות אם אני אספיק. טכניקות מתקדמות לאיתור לקוחות, כל מה שקשור למנוע החיפוש של לינקדאין, יש את מנוע החיפוש האורגני, שהוא חינמי, נגיש לכולם, אתם יכולים להתחיל להשתמש בו עוד היום, ויש את מנוע החיפוש הפרימיום, שנקרא Sales Navigator, או כל מיני פיצ'רים של פרימיום אחרים. אני לא אגע בפרימיום, אבל אני אגיד שאם יוצא לכם, אז ככה אני ממליצה להתנסות, יש לכם חודש חינם שאתם יכולים להתחיל וככה לנסות את המנוע חיפוש הפרימיום, הוא פשוט נותן לכם יותר פילטרים, אוקיי? יותר אפשרות לחפש אנשים בצורה שהיא מאוד מאוד מדויקת בפינצטה. סתם אני אתן דוגמה, אתם יכולים באמצעות הפרימיום לחפש אנשים שהם בתפקיד ספציפי, מספר ספציפי של שנים, אנשים שלאחרונה קיבלו קידום, אז כל מיני דברים שאם תחשבו בצורה שהיא יצירתית וככה מחוץ לקופסה, אתם תוכלו לעשות במנוע החיפוש הספציפי הזה שימוש שהוא אפקטיבי ומאוד מאוד טוב. אנחנו נדבר על רשת קשרים מקצועית, מי להוסיף,
איך אנחנו בונים רגע את האסטרטגיה של מי אנחנו רוצים שתהיה רשת הקשרים שלנו, ועל דרכים למנף את הפלטפורמה לצמיחה עסקית. אני אפילו אנסה לגעת בדברים שהם קצת מעבר לפלטפורמה, איך אנחנו בעצם בונים מיתוג אישי, כי מיתוג אישי זה בעיניי הגדרה שהיא מאוד מאוד רחבה, אוקיי? בעיניי מיתוג אישי זה איך הלקוחות שלכם רואים אתכם בכל מיני הקשרים. זה יכול להיות בהקשר של איך אתם שולחים להם מייל, זה יכול להיות בהקשר של איפה הם ראו את השם שלכם לאחרונה, בין אם זה בקבוצת וואטסאפ, בין אם זה באיזשהו פורום, בין אם זה בניוזלטר, אז הדבר הזה זה עולם ומלואו, אבל שוב אני אנסה לגעת במה שאני אספיק כדי באמת לתת כמה שיותר ערך במפגש הזה. אז אני אתחיל רגע, כמו שאמרתי, מלבנות פרופיל. אוקיי? יש לנו בעצם את הפרופיל. הפרופיל זה מבחינתי כרטיס ביקור שהוא יכול להיות אפילו סוג של מיני סייט, אוקיי? ממש כמו מיני אתר. תחשבו על זה שאתם מגיעים לכנס, או אפילו אתם יושבים עכשיו בשדה תעופה ומחכים לטיסה, אתם פוגשים מישהו, וזה אגב סיפור אמיתי, זה מבוסס על סיפור אמיתי שקרה לי, אתם מחכים לטיסה, יושב לידכם מישהו, ואתם מתחילים לספר לו מה אתם עושים ואיך אתם עושים. עכשיו, במקום להתחיל, כמובן שאנחנו אוהבים לדבר על עצמנו, וזה טוב, וככה להאדיר ולשבח, אבל זה איזושהי הזדמנות לתת לאותו בן אדם את פרופיל הלינקדאין שלנו, ותחשבו שהכל מופיע שם בצורה מסודרת. ממש שחור על גבי לבן, כתוב שם כל האקספיריאנס, כל הניסיון שלכם, כל מה שעשיתם לאורך השנים, הצלחות שצברתם, תיקים משמעותיים, כתבות שהתפרסמו עליכם. אז תסתכלו על הלינקדאין, מעבר לכל היתרונות שיש לו, של אנשים שמוצאים אתכם במנוע חיפוש של גוגל, שהם מחפשים את השם וכו' וכו', אבל תסתכלו על זה כמו כרטיס ביקור מתוחכם. אתם פשוט יכולים לתת את זה לכל בן אדם שאתם פוגשים בכל סיטואציה שהיא עסקית או לא רק עסקית, והוא יקבל איזשהו תקציר עליכם, על רמת המקצועיות שלכם, על הלקוחות שאתם עובדים איתם. מבחינתי זה משהו שאפשר לעשות בו הרבה מאוד שימושים, אם שוב, אם משתמשים בו נכון. אז אני אדבר רגע קודם כל על הדבר הראשון שתופס את העין שלנו כאנשים, שזו תמונת הפרופיל, אוקיי? גם כשאנחנו מתכתבים עם מישהו בוואטסאפ, עכשיו שלחו לנו מספר ואנחנו מתחילים איזשהו שיח, הדבר הראשון שאני אכנס לבדוק זה איך נראה הבן אדם. האם הוא צעיר, האם הוא מבוגר, האם זה אישה, האם זה גבר, כל מיני דברים שנבדוק וככה אינטואיטיבית, יהיה לנו כל מיני מסקנות שיקפצו לנו בראש, האם הן נכונות או לא נכונות זה דיון אחר, אבל זה מה שאנחנו עושים וזה הטבע שלנו כבני אדם. ולכן אחד הדברים המאוד מאוד משמעותיים שאנחנו חייבים לתת עליהם את הדעת ולשים דגש, זה תמונת הפרופיל שלנו בלינקדאין. אני רואה הרבה מאוד תמונות פרופיל שהן לא מספיק מהודקות, לא מספיק מקצועיות, ואוטומטית, שוב אינטואיטיבית, אני אפילו לא חושבת על זה, כבר יש לי איזשהו רושם ראשוני על הבן אדם, איזושהי, זה לא נכון, אבל זה רושם ראשוני שנוצר, ומכאן הוא צריך להתחיל ולהוכיח לי אחרת בהמשך הפרופיל. אז תדאגו שתמונת הפרופיל שלכם תהיה נקייה, שהיא תהיה מספיק רשמית, אפילו אם אתם יכולים איזשהו לבוש עסקי מקצועי, במיוחד כעורכי דין, שיש ככה יותר משמעות ללבוש שהוא ככה רשמי. אז אם יש לכם תמונה שאתם לבושים באיזשהו משהו, שזה לא חייב להיות חולצת צווארון, אבל איזושהי חולצה נקייה, פחות הייתי אומרת, כל מיני דברים מקושקשים וצבעונים, אלא אם כן זה הדמות המקצועית שלכם. לא הכרתי הרבה עורכי דין, האמת שדמות המקצועית שלהם זה חולצת הוואי פרחונית, אבל עדיין לא שופטת, והדבר הזה צריך להיראות טוב, אוקיי? רקע שהוא נקי, אם אתם משדרים, שוב, פה תחשבו, ואני אדגיש הרבה לאורך הוובינר הזה, את כל מה שקשור למיתוג האישי שלכם, כי מיתוג אישי נמדד בדברים קטנים. אז גם פה אתם חושבים מה הרושם שאני רוצה או רוצה להוציא החוצה. האם אני רוצה לצאת רשמית? האם אני רוצה לצאת נחמדה? האם אני רוצה לצאת חייכנית? כל דבר כזה תופס את העין של האנשים. אני לצורך העניין, היה לי הרבה מאוד זמן תמונה שהייתי בבלייזר, והייתי כזה מאוד קשוחה ורשמית, ועכשיו יש לי תמונה שלי מחייכת, כי הרגשתי שזה נכון לי לתקופה. אז אני מודעת לרושם שזה נותן, אבל זו התמונה שבחרתי מתוך ידיעה ומודעות לדבר הזה. אז גם פה תפעילו רגע איזושהי מחשבה על איך אני רוצה שהשם שלי, שהדמות שלי תצא החוצה, ובהתאם לזה תבחרו את תמונת הפרופיל. לא לשים כל מיני סלפי שעשיתם, לא יודעת, בפארק האקולוגי בהוד השרון, או תמונה שעשיתם עם כל הילדים באירופה, תמונה שלכם קרובה, שרואים בעיקר פנים, חזה ומעלה, תדאגו שהדבר הזה יישב טוב וישב בצורה מקצועית. אני עוברת לדבר הבא,
שהוא לא פחות חשוב, ואני רואה שגם פה יש מלא אנשים שמוותרים על זה, וחבל. עכשיו אני אגיד משהו שהוא חשוב לכל שאר השדות בלינקדאין שאני הולכת לדבר עליהם. בעצם אתם צריכים לקחת בחשבון שכמו שאמרתי לכם מקודם, לינקדאין מבחינתכם זה מיני סייט. כשיש לכם אתר, אתם רוצים כמה שיותר לנצל את כל השדות שיש באתר, מבחינתכם כל חלק הזה הוא שטח פרסום, ומעבר לזה שהוא שטח פרסום, אתם כל הזמן צריכים לזכור מה אנשים רואים דבר ראשון שהם נכנסים. זאת אומרת, הם נכנסים לפרופיל, הם רואים ישר באנר, תמונה, שם שלכם, הדליין, מה שנקרא כותרת, ואז הם עוברים וגוללים ומחליטים בכלל אם להשקיע בכם את העוד 2 דקות ולגלול למטה. תחשבו שאנחנו כל הזמן נחשפים להרבה מאוד קישורים ומידע וסרטונים שקופצים לנו, ואנחנו חייבים לוודא שהדבר הזה ממוקד ושאנחנו תפסנו את תשומת ליבם של אנשים כבר בהתחלה, אוקיי? אז תמונת באנר, אני אראה רגע בפרופיל שלי, איפה זה נמצא. תמונת הבאנר שלנו נמצאת ממש פה למעלה. אני תוך כדי אדגים בפרופיל שלי כדי שתבינו הכל ולא יהיו שאלות. אגב, ברמה הטכנית, מבחינת עדכון של תמונה, אנחנו לוחצים על התמונה ואנחנו עושים אדיט וככה אנחנו מעדכנים תמונת פרופיל. אם אנחנו מדברים רגע על הבאנר, שזה החלק הזה, אנחנו מעדכנים אותו פה בעיפרון. עכשיו, כמו שאמרתי, שטח פרסום שאנחנו צריכים להשתמש בו, גם פה אתם בעצם מפעילים מחשבה על איזה סוג תמונה אתם רוצים שתייצג אתכם פה בבאנר העליון. זה יכול להיות כמה תמונות שמייצגות אתכם מכל מיני סיטואציות שלכם, נגיד בבית משפט, אם אתם לצורך העניין ליטיגטורים שלכם, מכל מיני, לא יודעת, לוחצים יד עם לקוח משמעותי, תחשבו, אני בטוחה שיש לכם תמונות, אני בטוחה שאתם יכולים להוציא משהו שמייצג אתכם, וזה יכול להיות אגב גם תמונה שהיא תמונה רשמית של משהו שמייצג אתכם, זה יכול להיות סתם מגדלי עסקים של מנהטן, אם זה הווייב והרוח של המשרד, אבל להפעיל פה שיקול דעת, ולהבין שהדבר הזה הוא משמעותי למיתוג, להבין שזה הרושם הראשוני שאנשים רואים, ואנחנו ישר נתפסים לתמונות הרבה לפני שאנחנו נתפסים לכיתוב ולשם ולהדליין. אז הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אגב, לאלו מכם שעובדים עם קנווה, לאלו מכם שלא עובדים עם קנווה, אני ממליצה כי זה כלי שהוא סופר אינטואיטיבי, ואפשר לעשות בו הרבה מאוד דברים שקשורים לפוסטים וככה לבניית מיתוג אישי שהוא נכון, אבל לאלו מכם שעובדים עם קנווה, אז יש בעצם ממש באנר כזה בקנווה שהוא באנר מובנה, שזה המידות שלו, אתם יכולים אחרי זה גם לשלוח לי הודעה ואני אשלח לכם את הבאנר הזה, ואתם בוחרים אותו, אתם מטמיעים שם את התמונות, זה סופר פשוט, זה לא אמור לקחת לכם יותר מ10 דקות, רבע שעה בגג אם אתם לא הכרתם את קנווה לפני. אז סופר חשוב ותקפידו על זה. הדבר הבא שאני עוברת עליו זה כותרת מקצועית, כמובן שמיותר לציין שאת השם שלכם אתם, או שאולי לא מיותר לציין, שאת השם שלכם אתם רושמים באנגלית עם capital letters, לא ליפול על קטנות כאלה, זה דברים שהם חשובים, ושוב, לתת עליהם את הדעת, לשים לב לדבר הזה. אחרי בעצם השם שלכם, יש לכם את ההדליין. אני אחזור רגע לפרופיל כדי להראות את זה, זה נמצא ממש פה, אוקיי? יש את השם שלי באנגלית, ואז יש את ההדליין. עכשיו אני אגיד, אני הסתרתי רגע מקודם, שכשאנשים מחפשים אתכם בגוגל, בכל מיני הקשרים, בעצם כשהם יחפשו אתכם באנגלית, פרופיל הלינקדאין שלכם יקפוץ, ויקפצו גם תכנים שהעליתם לאורך הזמן, פוסטים, מאמרים, כל מיני דברים כאלו אחרים. במידה ותכניסו פה, לצד השם שלכם באנגלית, גם את השם שלכם בעברית, הדבר הזה מאונדקס בגוגל, שזה אומר שאנשים שיחפשו אתכם גם בעברית, ימצאו את פרופיל הלינקדאין שלכם. אז זה לשיקולכם, אני באופן אישי, בגלל שאני עובדת גם עם לקוחות בינלאומיים, אז אני מעדיפה שהפרופיל שלי יהיה כולו באנגלית, אבל אם רוב הלקוחות שלכם הם ישראלים, ואתם רוצים ככה שאנשים ימצאו אתכם בגוגל, אז אתם בעצם נכנסים לעיפרון פה, שהוא בעצם מבצע את כל העדכונים שקשורים לשדה הזה, וב-last name אתם בעצם מוסיפים גם את השם שלכם בעברית, לצורך העניין הילה סטרוגו, ואז זה פשוט יופיע כשורה אחת. את ההדליין אתם מעדכנים פה, ואתם עושים סייב. עכשיו אני אחזור רגע לדבר על ההדליין, ומה אמור להיות בו ברמה הטכנית. אז בהדליין בגדול, כמו כל דבר אחר בפרופיל שלכם, הוא אמור לייצג אתכם, אוקיי? הוא אמור להרגיש אתם, הוא אמור לתת לאנשים איזשהו, נקרא לזה ייצוג של מי אתם ממש בכמה מילים. עכשיו, תיקחו בחשבון, שזה מאוד מאוד חשוב, שכל אינטראקציה שאתם מבצעים עם אנשים אחרים, ברמת לייק, ברמת תגובה, ברגע שאתם עושים תגובה למישהו אחר, ונגיד אני חברה שלכם בלינקדאין, בעצם אני אראה את תמונת הפרופיל שלכם, את השם שלכם, בקטן, אני גם עוד מעט אראה לכם איך זה נראה, ואני אראה את המשפט הראשון
שמופיע לכם ב-Headline. עכשיו, שימו לב, שוב, פה, כל דבר כזה אנחנו צריכים להיות מתוחכמים ולזכור שזה הדרך שלנו להיחשף לאנשים, גם בדברים הקטנים. עכשיו, כשאני גוללת בפיד בלינקדאין, אני ממש הולכת בעמוד הבית, סתם אני אראה דוגמה תוך כדי, אני תמיד חושבת שדוגמאות זה ממחיש יותר קל, אז אני גוללת לי בפיד, כשאני אומרת פיד הכוונה עמוד הבית, ממש כמו בפייסבוק ובאינסטגרם, ואני יכולה לראות שלצורך העניין, ארז העלה עכשיו פוסט ויש לו one comment, אוקיי? הוא הגיב לעצמו, זה לא דוגמה טובה, אני אעבור רגע הלאה. אוקיי, אני אסתכל רגע על הקומנטס פה. יש פה לצורך העניין, אני רוצה דווקא אנשים פרטיים, הנה, יש פה את שניר שהגיב, ואתם יכולים לראות שיש פה את השם, את תמונת הפרופיל, ו-CMO, AI Creativity וכו' וכו' וכו'. עכשיו, במידה ואני גוללת בפיד, ויש פוסט מעניין, ויש מישהו שעשה תגובה שהיא מעניינת יותר ממה שהייתי מצפה, קצת כזה שונה, כי יש איזושהי אווירה בלינקדאין של אנשים שכותבים דברים יותר רציניים, והכל מאוד רשמי ומהודק, וזה לא בהכרח נכון, אני אדבר על זה רגע בהקשר של תכנים לקראת הסוף, אבל ונניח למישהו עשה תגובה שהיא קצת שונה ממה שהייתי מצפה, ויש לו פה תמונה שהיא תמונה מעניינת, ואני קראתי בטייטל שלו שזה איך שהוא מדבר עליי, סיכוי גבוה מאוד, אפילו הייתי אומרת נוטה ל-80-90%, שאני אכנס לפרופיל שלו, וכנראה שאני אעשה לו גם קונקט ופולו, ואני אתחיל לראות מי הבן אדם, אוקיי? כי הוא בתחומי העניין שלי, הוא תפס את תשומת ליבי, והוא הצליח במשהו קטן להפוך אותי לעוקבת. עכשיו, זה מאוד מאוד משמעותי, זה שאני עוקבת אחריו בלינקדאין, כי כל הפוסטים שלו יתחילו לקפוץ לי, הוא פשוט מתחיל לייצר איתי אינטראקציה. אני מתחילה להיות במרכאות לקוחה פוטנציאלית שלו מתישהו, לא בטוח שאני אהיה לקוחה שלו, אבל סבירות גבוהה יותר, שאם יום אחד אני אצטרך את שירותיו, או אצטרך את השירותים שהוא מספק בכלל, אני אבחר בו, כי אני כבר מכירה אותו. אוקיי? אז זה דברים קטנים שמשמעותיים. ולמה אני אומרת את כל הדבר הזה? כי בעצם כשאתם בוחרים את ה-Headline שלכם, מעבר לזה שצריך לשקף את מה שאתם עושים, ואפילו, אני בפרופיל שלי רשום שאני co-founder ו-CEO בחברה שלי וכו' וכו', אבל מעבר לזה, תיקחו בחשבון שהשורה הראשונה היא מאוד מאוד משמעותית, והיא צריכה לייצג את עיקרי הדברים של מה שאתם עושים. אז אם אני אחזור לדוגמה של ליטיגטורים, אז אם אתם ליטיגטורים, הייתי מצפה שיהיה פה משהו עם ליטיגיישן, ממש בהתחלה של הדבר הזה, ליטיגיישן, פרטנרט, שם החברה, כזה, שוב, כדי להגדיל את הסיכויים משמעותית, שכל מי שרואה אתכם בכל אינטראקציה כזאת או אחרת, יעשה לכם מתישהו קונקט וייכנס ויתעניין בפרופיל, אז לשים לב לדברים הקטנים האלה. עכשיו, לפעמים אנחנו מכניסים בהדליין דברים שהם גם יותר אישיים, אפשר לראות נגיד אצל לקוח שלנו פיטר גולדברג, שהוא בן אדם שמאוד מייחצן החוצה את כל מה שקשור להיותו יזם מצד אחד, אבל גם להיותו איש משפחה, וזה משהו שהוא מדובר בפוסטים, וזה פוסטים שהם מאוד מאוד פופולריים ומקבלים הרבה תנועה, אז בחרנו להתחיל דווקא בזה, אבל שוב, זה צריך להיות מאוד מותאם לאישיות שלכם ולאסטרטגיה ולמי שאתם רוצים להוציא פה החוצה, אבל ככל שההדליין יהיה יותר, מצד אחד תמציתי, אבל מצד שני נותן איזשהו ערך, ואפילו מדבר על הצלחות שלכם, סתם אם ניהלתם תיקים של עשרות מיליונים, אז אפילו הייתם מציינת את זה פה במילה. ככל שהדבר הזה יהיה יותר משמעותי ויותר מספר את מי אתם, ככה סבירות גבוהה יותר, שאנשים ימשיכו לגלול למטה ויראו את כל שאר הפרופיל שלכם. אז זה הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה מה שנקרא About, תקציר אישי. אני אראה רגע בפרופיל שלי איפה זה נמצא, זה נמצא ממש פה, רגע. זה נמצא ממש פה, אוקיי? שימו לב שאם אבא ונניח ואני הייתי בן אדם שזה לא הפרופיל שלו, הייתי נכנסת לפרופיל הזה כדי לראות אותו, אז היה מופיע לי באנר תמונת פרופיל, שם, הדליין, ואז הייתי צריכה לגלול כדי להגיע ל-About. זו החלטה שהייתי צריכה לעשות אותה. לא בטוח שהייתי עושה אותה, אבל נניח שהייתי עושה אותה, גם ב-About, שימו לב שיש לי 2 שורות, 3 שורות ראשונות, ואז אני צריכה לעשות see more. אז גם פה, אקסטרה דגש למה שקורה בשורות הראשונות. אנחנו חייבים כבר פה לתפוס את תשומת ליבם של האנשים. עכשיו, מה שטוב, זה ברגע שאנשים עושים see more, זאת אומרת, לינקדאין לא סתם עושים את הפונקציה הזאת של see more כדי שאנשים יראו התוכן. אגב, זה קורה גם בפוסטים, כשיש פוסטים, אתם תראו בדרך כלל שורה אחת ראשונה, 2 שורות, משהו כזה, ואז אתם תצטרכו לעשות see more. הדבר הזה קורה
כדי לתת חיווי, זה חלק מהמנגנונים של האלגוריתם. אלגוריתם זה פשוט מנגנון מתוחכם שמבין מה אנשים אוהבים. אלגוריתם בגדול זה אנשים, אוקיי? בצורה הכי פשוטה שלו. עכשיו, אלגוריתם, ברגע שהוא קולט שאנשים לוחצים על see more, שזה אומר שזה תפס אותם ועניין אותם, הוא בעצם נותן לכם נקודות. כל פעם הוא מדרג אתכם, מעלה את הנקודות שלכם. ככל שיהיה יותר הקלקות בפרופיל שלכם בכל מיני הקשרים, ככה האלגוריתם יקפיץ אתכם ליותר אנשים, יחשוף את הפוסטים שלכם ליותר אנשים, אז ההקלקה פה של ה-see more היא מאוד משמעותית, אוקיי? העדכון של ה-about ברמה הטכנית אגב מתבצע בעיפרון. כל דבר שאני מראה פה, אז העדכון הוא תמיד בעיפרון. עכשיו, מה אנחנו צריכים שיהיה ב-about שלנו? אז כמו שאמרתי, איזושהי פסקה שהיא פסקה יותר מעוררת עניין, משהו שהוא כזה משמעותי עליכם. אתם יכולים לראות, נתתי פה דוגמה שהיא לא שלי, של מישהו שהוא מומחה לינקדין הולנדי, שאני עוקבת אחריו ומאוד מעריכה אותו, כי הוא תמיד נותן תוכן של טיפים קונקרטיים, ואני עפה עליו שהוא עושה את זה ולא סתם הולך סחור, אבל מה שהוא עשה פה הוא בעצם התחיל עם נקרא לזה כאב הכי גדול של אנשים, tired of LinkedIn not delivering the leads you need, אוקיי, זה כאב, אנשים ישר אומרים, כן, וואלה, אני עייף מלינקדין שלא נותן לי את הלידים שאני רוצה, וממשיכים לקרוא כי הוא תפס אותם, ושימו לב, מתוחכם מאוד מצידו, כבר בסוף הפסקה הראשונה, הוא שם פה את הטלפון ליצירת קשר. זאת אומרת, אני לא צריכה לגלול, הוא לא בונה על זה שאני אעשה סימור ויגלול את סוף הפרופיל, והוא לא בונה על הסבלנות שלי שאני אקרא את הכל, הוא כבר שם לי טלפון. תפסתי אותך, זה הבעיה שלך, מדהים, בואי, כאן יוצרים איתי קשר. גם אצלכם, אוקיי? אתם יכולים ממש לתאר את הבעיה שאתם פותרים בפסקה שהיא קצרה, וכבר לשים, זה לא חייב להיות טלפון, זה יכול להיות מייל, אבל לשים איזה שהם פרטים ליצירת קשר. עכשיו אני אגיד, בהקשר הזה בכללי של about, שתמיד תסיימו את about, או לפחות ההמלצה שלי, באיזושהי הנעה לפעולה. הנעה לפעולה יכולה להיות ברמה של, אם אתם רוצים לשתף פעולה ב-XYZ, מוזמנים לקבוע איתי קפה, לכתוב לי, זה המייל שלי, זה המספר שלי, זה הניוזלטר שלי, תירשמו, זה יכול להיות אלף ואחד דברים. תמיד להניע אנשים לפעולה, תחשבו שאם התאמצתי, עזרתי סבלנות, קראתי את ה-about שלכם עד הסוף, תנו לי משהו נוסף שיחבר אותי אליכם, אוקיי? כי סבירות גבוהה שאני כנראה ארצה לעשות משהו נוסף, אבל כנראה שלא יהיה לי, אם לא תשימו, אוקיי? אז תשימו לב לדבר הזה, ופה הוא ממש, אתם יכולים לראות שהוא חילק את ה-about ל-who I am, what I do וכו'. שוב, אני חושבת שזו דוגמה מעולה, ובכוונה שמתי אותה פה, ואני גם, אתם תוכלו לראות את זה ככה בהקלטה, ואפילו לעשות, להגדיל את המסך כדי לראות את זה טוב יותר, אבל זו דוגמה מעולה, יש פה את כל מה שצריך, יש פה חלוקה למה אני עושה, לאיזה סוגי לקוחות אני עוזר, הכל סופר מדויק, סופר ממוקד, אין מצב שסיימתי לקרוא את זה, ולא הבנתי האם אני צריכה אותו, האם אני חלק מקהל היעד שלו או לא, אוקיי? אני לא יוצאת עם השאלה הזאת, וזה מה שחשוב. אחד הדברים החשובים, בכלל ברשתות ובלינקדין בפרט, זה אם גרמתם לבן אדם לקרוא פוסט שלכם, לקרוא איזה משהו שכתבתם, ובסוף השארתם אותו עם תהיות, שאלות, מלא קצוות וסימני שאלה פתוחים, אתם איבדתם את אותו בן אדם, וכנראה שהאמון שלו בכם ירד משמעותית, אוקיי? אף אחד לא אוהב שנשארים לו קצוות פתוחים בראש. אני, כשמספרים לי סיפור ומשאירים לי קצה פתוח, אני כל היום רק בלופים על מה היה הקצה הפתוח. אז לא לעשות את זה, תמיד לסגור קצוות, ותמיד לוודא שאנשים יודעים מה אתם עושים, למי אתם פונים, האם אתם יכולים לעזור להם, והאם הם קהל היעד שלכם. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. דבר הבא שאנחנו צריכים לעדכן בפרופיל, זה בעצם ניסיון תעסוקתי, מה שנקרא experience. זה די כמו שזה נשמע, אוקיי? פשוט המקומות שעבדתם בהם בעבר. אני אגיד שכן, גם פה להפעיל איזשהו שיקול דעת, נקרא לזה הגיוני, כדי להכניס פה את הדברים שהם יותר משמעותיים למה שאתם עושים היום, לצורך העניין אם בעברכם הרחוק, עשיתם דברים שהם רחוקים שנות אור ממה שאתם עושים היום, לא בטוח שהייתי מכניסה את זה, אלא אם כן רכשתם שם סקילס, מיומנויות, שעוזרות לכם במה שאתם עושים היום, אוקיי? אבל בגדול זה צריך להיות עיקרי מקומות העבודה האחרונים שעבדתם בהם, להכניס איזשהו, לכל אחד מהאקספיריאנס, לכל אחד ממקומות העבודה האלה, אתם מכניסים איזושהי כותרת, איזשהו פירוט של מה שעשיתם שם. גם פה, ככל שהדבר הזה יהיה יותר מדיד,
ככל שתספרו לי יותר על את מי הצגתם, כמה התיקים היו משמעותיים, איזה סכומים וכולי וכולי, סבירות גבוהה שאני אסמוך עליכם יותר, כי זה המידע היחיד שיש לי, אני לא מכירה אתכם, אני קוראת את מה שאתם נותנים לי לקרוא, אז תיתנו לי לקרוא דברים שהם משמעותיים. דבר נוסף שאני בדרך כלל מכניסה באקספיריאנס, זה לינקים, קישור לאתר, קישור לכתבות, קישור לפרויקטים משמעותיים, קישור ללקוחות שהצגתם, כל קישור שנראה לכם רלוונטי, ושוב, ויכול להרשים אנשים, ויכול ככה להגביר את האמון שלהם בכם, הייתי מוסיפה פה כחלק מהאקספיריאנס. ברמה הטכנית אני חוזרת ומזכירה, העדכון הוא בעיפרון הקטן בצד. שדה נוסף שאנחנו נדאג להתקן זה מה שנקרא education. אני חושבת שבמיוחד לעורכי דין, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי עשיתם כנראה בהכרח איזשהו תואר בתחום והתמחות וככה כל המסביב ותעודות וכולי וכולי, זה מוסיף, זה מעשיר, זה בונה אמון, זה נותן נקודות זכות, אז אל תתקמצנו, תבנו את הדבר הזה כמו שצריך, תכתבו במה עשיתם את התואר, אם סיימתם אותו מצטיינים, תציינו שסיימתם אותו מצטיינים, כל דבר כזה, אני חוזרת ומדגישה, תנצלו כשטח פרסום ותנצלו בצורה שהיא מושכלת וחכמה. הדבר הבא, שני דברים הבאים למעשה, שלא הרבה אנשים מוסיפים, אבל הם מאוד מאוד חשובים. אחד זה מה שנקרא skills, מיומנויות, ושתיים זה recommendation, המלצות. יש בעצם פונקציה מובנית בלינקדאין, שנקראת recommendation. ב-recommendation אתם יכולים לשלוח בקשה מובנית לאנשים שאתם כבר חברים איתם. עכשיו, מי הם אותם אנשים? הם יכולים להיות, לצורך העניין, לקוחות שעבדו איתכם, הם יכולים להיות קולגות, הם יכולים להיות מעסיק שלכם, הם יכולים להיות מישהו שעבד תחתיכם. זה יכול להיות כל בן אדם שיכול להמליץ עליכם כאנשי מקצוע, ושוב, ולהגביר את האמון בכם. אז בדרך כלל ההמלצה שלי, זה שאיך שמסתיים איזשהו פרויקט, או שבדיוק קידמו אתכם בתפקיד, או שהחלפתם טייטל, או שמשהו קרה בקריירה שלכם, אתם רגע עוצרים, מוודאים שאתם מחוברים לאותו בן אדם בלינקדאין, ושולחים לו את הבקשה המובנית ל-recommendation. הדבר הזה תחשבו שוב, אם אני חוזרת לדוגמה של השדה תעופה מההתחלה, אוקיי, הבן אדם שישב לידי בשדה תעופה, וביקש, והראיתי לו את פרופיל הלינקדאין שלי, תחשבו שאחרי זה, שהוא גלל בפרופיל שלי עד למטה, הוא ראה את הלקוחות וההמלצות שרשמו עליי, אוקיי? עכשיו, לא הייתי צריכה להגיד לו שום דבר, לא שכנעתי אותו, לא סיפרתי לו יותר, סיפרתי לו, אבל בסוף, מה שנקרא, הדבר הזה מדבר הרבה יותר מכל דבר אחר שאני הייתי יכולה לספר ולהגיד, כי זה הלקוחות עצמם, הם בחרו לכתוב את זה, יש פה את השמות שלהם, זה השפה שלהם, זה המילים שלהם, הדבר היחיד שאני עשיתי זה פרסמתי את זה בפרופיל שלי. אז זה סופר חשוב, ולא לפספס את השדה הזה, כי חבל. סקילס, אני אדבר על זה במילה, בגדול, זה כל סט הכישורים שלכם, גם soft skills, גם כישורים שהם כישורים יותר טכניים, זה המקום להרחיב ולפרט. אני אגיד שסקילס בעיקר חשוב לכל מה שקשור ל-keywords, למילות מפתח, שבהקשר הזה אני אגיד שכל בן אדם שמחפש מילות מפתח מסוימות בלינקדאין, זה יכול להיות לצורך העניין עריכת דין, כמובן שבדרך כלל אנשים מחפשים בלינקדאין באנגלית, אבל זה יכול להיות עריכת דין, זה יכול להיות עורך דין מסחרי, זה יכול להיות עורך דין לענייני נדל"ן, זה יכול להיות אפילו מילות חיפוש שהם חלק מסט הכישורים שלכם, בעצם ככל שהפרופיל שלכם יהיה מדורג יותר גבוה באלגוריתם, זאת אומרת האלגוריתם יקבל חיווי שהוא פרופיל חזק, וככל שיהיה לכם יותר מילות חיפוש רלוונטיות, אתם תקפצו ליותר אנשים בחיפושים, זה מאוד מאוד פשוט, ולכן אתם צריכים לוודא שחלק מהסקילס האלה שאתם מוסיפים, הם בעצם מיומנויות שאתם רוצים שככה אנשים ימצאו אתכם, אוקיי? ממש תחשבו על התחום שלכם, על מה שאתם עושים ביום יום, ורגע תורידו את זה לכל הסקילס הרלוונטיים, ממש תעשו רשימה של כל מה שרלוונטי, ותוסיפו אותם באנגלית, ותצאו מנקודת הנחה שככה אנשים מוצאים אתכם, גם בגוגל וגם בלינקדאין. אז זה מאוד מאוד חשוב. יש גם עניין של אנשים שיכולים לאמד את הסקילס שלכם, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו, כי זה שלבים יותר מתקדמים, פשוט תדאגו שיהיה לכם מספיק סקילס מיומנויות רלוונטיות בפרופיל. אני אעשה רגע מעבר זריז כדי לוודא שככה יש לכם את הכל ושאתם באמת הולכים ומיישמים את זה, ואני מצפה לקבל מכם גם איזשהו צילום מסך של הפרופיל שאומר, תראי, עשיתי את זה,
וככה אני אגיד לכם עבודה טובה, וכולנו נרגיש שאנחנו מרוצים וטובי לבב. אז עדכון תמונת פרופיל מקצועית, שזה מה שדיברנו על הייצוג הראשוני, יצירת בנר, שזה התמונה יותר רחבה, שכתוב או כתיבה מחדש של הכותרת המקצועית, שזה ה-headline, כתיבת סיכום אישי, שזה בעצם ה-about, עדכון ניסיון תעסוקתי, שזה ה-experience שדיברנו, השכלה ותעודות רלוונטיות, שזה ה-education, מיומנויות, שזה skills, יש לכם מקסימום 50, אצלי לדעתי יש משהו כמו 10 או 15, והמלצות, לפחות 3 המלצות חדשות. אחרי שסגרנו את כל מה שקשור לפרופיל, אני רגע אגיד משהו קטן על זה, ואז אנחנו נעבור רגע לסוגי תוכן. בכללי פרופיל, אני ממליצה לעדכן אותו כל חצי שנה, משהו כזה. תוסיפו פרויקט משמעותי, תוסיפו קישור חדש, תעדכנו קצת את ה-about שלכם. כל הזמן תרעננו את הדבר הזה, גם כי זה טוב לאלגוריתם, כי הוא קולט שיש תנועה, והוא מקבל חיווי שוב שאתם פעילים, וזה לא נמצא שם ליופי כאיזשהו אנדרטה לנצח, וגם כי עסק הוא דינמי, אתם דינמיים, החיים משתנים, בטוח נוספו עוד דברים שכדאי שיצאו החוצה, וזה המקום שלכם להוציא את זה החוצה. אחרי שסיימנו את זה, אני עוברת רגע לכל מה שקשור לתוכן. לא לכל מה שקשור לתוכן, לעיקרי הדברים שקשורים לתוכן. אז, בלינקדאין בגדול, שוב, כמו שאמרתי, יש אווירה שהיא קצת הרבה יותר רשמית, אפילו קצת אפורה, אוקיי? אנשים חושבים שבלינקדאין צריך לכתוב הכל כזה, I'm happy to announce, והכל צריך להיות מאוד רשמי, וככה מקצועי וכו' וכו', which is true, זה נכון, אבל דווקא אלו שבולטים ומצליחים לייצר את הפער בין התוכן שלהם לשאר התכנים שקורים בפיד, זה אנשים שמביאים איזשהו טוויסט, למקצועי, אבל עדיין הם מביאים טוויסט, ואני אדבר רגע על סוגי טוויסטים. אז באופן כללי, סוגי פוסטים שאנחנו בדרך כלל מעלים ללינקדאין, כשאנחנו בונים איזשהו תמהיל, אני משתפת אתכם עכשיו בדברים שקורים ככה מאחורי הקלעים של איך אנחנו עושים בדרך כלל מהלך כזה ללקוחות, אז אנחנו נשאף בעצם שבמהלך החודש יהיה לנו קודם כל איזשהו גאנט מסודר, שזה משהו שגם לכם אני ממליצה לעשות, איזשהו גאנט מסודר, גאנט זה בעצם תכנון חודשי, שאומר, אוקיי, עכשיו חודש יולי לצורך העניין שאנחנו כבר בתחילתו, אבל לקראת האמצע, עכשיו חודש יולי, להלן הדברים שהולכים לקרות בעסק שלי, או לי כבת אדם, כבן אדם, בחודש הקרוב. ואז אתם בעצם שמים שם כל מיני מיילסטון. לצורך העניין, אני הולכת להשתתף בכנס XYZ, הולכת להיכנס לכוח XYZ, כל מיני דברים שקורים, ואתם ככה נועצים אותם בתאריכים ביומן. ברגע שיש לכם את הדבר הזה, זה יכול להיות אגב גם כל מיני ימים. לצורך העניין, אם אתם יודעים שיש איזשהו, המשרד שלכם חוגג, לא יודעת, 5 שנים, או שיש לכם שותף שחוגג 2, או שיש לכם עובד, זה יכול להיות 1001 דברים, כשאתם נכנסים נקרא לזה, למוד ולמיינדסט הזה של, אוקיי, עכשיו אני הולכת לייצר תוכן ואני הולכת לבנות את הדבר הזה כמו שצריך, זה כבר יעלה לכם כל הזמן. אתם תראו שאתם תתחילו לחשוב על זה ביום יום, וכל דבר שקורה במשרד או כל דבר שקורה לכם, יוכל להפוך למשהו שהוא תוכן מקצועי. אבל רגע, אני חוזרת לעניין של הגן, של התכנון החודשי שלנו, אז ברגע שנעצנו כל מיני תאריכים מיוחדים, אנחנו בעצם מתחילים לבנות את הבסיס של התוכן שלנו. עכשיו, מבחינת התמהיל, זאת אומרת, מבחינת סוגי התוכן שאני ארצה לזרוק במהלך שבוע או במהלך חודש, אז זה יהיה שילוב של כמה דברים. זה יכול להיות פוסטים שהם מאוד מאוד טובים ללינקדאין, שמה שנקרא חצי אישי, חצי מקצועי. זה יכול להיות סיפורי הצלחה והתמודדות, טיפים מקצועיים וכו' וכו'. אבל מה כוונתי כשאני אומרת חצי אישי, חצי מקצועי? זה בעצם פוסטים שהם לא באים ומדברים על המקצוע שלכם כמשהו שהוא מאוד מאוד טכני. זאת אומרת, טכני יכול להיות 5 טיפים לאיך להתעדכן בכל מה שקורה בליטיגציה בכל רגע נתון. זה סתם עכשיו זרקתי. זה טכני, זה כנראה רוב הסיכויים שאם אני לא בעולמות הליטיגציה או שאני לא יועצת משפטית, זה לא יעניין אותי, אוקיי? אני פשוט יעקוף על הפוסט הזה והאלגוריתם יקבל חיווי שאני לא בעניין בכלל. חצי אישי, חצי מקצועי, זה בעצם פוסט שבא ואומר, אוקיי, אני מכירה את עצמי כאשת מקצוע, אני מכירה את עצמי כיזמת, אני מכירה את עצמי כחברה, כבן אדם, כבת זוג, כאלף ואחד דברים. אני בוחרת בעצם איך לבנות פה איזשהו, נקרא לזה שילוב של מצד אחד אני מוציאה
את הערך המקצועי שיש לי לצאת, אבל מצד שני אני גם מוציאה את עצמי כקהילה, כבן אדם. עכשיו אני אסביר. נגיד, תוכן שהוא חצי אישי, חצי מקצועי, יכול להיות תובנות שעולות לי לצורך העניין בריצה או פילאטיס שאני עושה, אבל הן קשורות לעסקי והן קשורות לסוג המחשבה שלי כיזמת, והן קשורות בכללי לאיך אני רואה את העולם. עכשיו, אני תמיד אצמד למקום העסקי, כי בסוף לינקדין, אני חוזרת ומדגישה את זה, לינקדין היא פלטפורמה עסקית, אנחנו כן צריכים לשמור נקרא לזה גבולות המקצועיים שלנו שם, למרות שיש אנשים שלפעמים הופכים את זה קצת לפייסבוק, כאילו ברמת התוכן שעולה של הייתי בים וכזה, אבל אני לא בעד, זאת אומרת, אני ברמה אישית מאמינה שזה צריך להיות משהו שהוא מקצועי, אבל אני כן תמיד אנסה לשלב תובנות מעולמות התוכן היותר אישיים שלי, ולקחת אותם לעולם המקצועי, זאת אומרת, לעשות את ההקבלה רגע של איך הפילאטיס, וכל פעם לקחת את עצמי עוד קצת לקצה ועוד קצת לקצה, זה קורה גם בעסק, כי זה סוג מסוים של מחשבה שאני מרגילה את עצמי, סוג מסוים של מיינדסט שאני מרגילה את עצמי, אוקיי? אז זה סתם זרקתי כדוגמה. אז חצי אישי, חצי מקצועי מבחינתי, יכול להיות כל אנלוגיה, כל סיטואציה שקורית לכם בחיים האישיים או המקצועיים, אבל אתם נותנים לה איזשהו טוויסט אישי, שאומר, זה סוג הבן אדם שאני, אוקיי? אני מסיימת לקרוא את הפוסט ואני אומרת, אוקיי, סתם יאיר כתב על זה שהוא מקפיד לבלות זמן איכות עם הילדים שלו, והוא עושה את זה בהפרדה מוחלטת מכל מה שקשור לעסק, סתם הוא מכבד את הטלפון לצורך העניין, אז התובנה שאני מסיימת איתה את הפוסט, זה אוקיי, הוא כנראה איש מקצוע שיודע לעשות את ההפרדה המוחלטת לבין היותו איש מקצוע מעולה לחבר, ויכול להיות שאני אסמוך עליו יותר, יכול להיות שאני אסמוך עליו פחות, זה לא משנה, אבל הוא העביר את המסר והוא בנה את הדמות שהוא רצה לבנות בראש שלי, ולשם המוח שלנו צריך ללכת מבחינת הסוגי תוכן והסוגי מחשבה. אז חצי אישי, חצי מקצועי, שוב, זה תוכן מאוד מאוד טוב, כי הוא מאוד מחבר, הוא מאוד אותנטי, הוא מאוד נותן ככה נגיעה של מי שאתם. אני ממליצה לעשות אותו לפחות בהנחה, ואתם הולכים להעלות תוכן, נגיד פעם בשבוע, אז אני ממליצה לעשות אותו לפחות פעמיים בחודש, משהו כזה, שזה יהיה ככה, אפילו פעמיים שלוש, זה יהיה ככה המג'וריטי של התוכן, הרוב, כדי לייצר את החיבור הזה, כדי לייצר את האמון. זה חלק אחד זה סוג אחד של תוכן. סוג אחר של תוכן שהוא גם צריך להיות, זה תוכן שהוא מקצועי נטו, אוקיי? במקרה שלי זה יכול להיות טיפים על האלגוריתם של לינקדאין, איך אנחנו חקרנו כל מיני סוגים של משתמשים, וראינו לצורך העניין חיווי על מה אומר החיווי של אנשים שצפו לכם בפרופיל. למי מכם שנמצא בלינקדאין, אתם בטח מכירים, יש נוטיפיקיישן, התראה, שאומרת, הילה סטרוגו צפתה לך בפרופיל, ויש משהו אצלנו כבני אדם, שיש לנו תכונות אופי, בדרך כלל סקרניות, שוב זה אינטואיטיבי, אנחנו ישר נלך ונראה מי זה הילה סטרוגו שצפתה לי בפרופיל, אוקיי? אז אנחנו עושים את המחקרים האלה הרבה מאוד פעמים, כדי להבין למה אנשים צופים בפרופילים מסוימים, ומה זה עושה לצד השני. עכשיו, זה נגיד סוג של תוכן שהוא מקצועי לחלוטין. אני אכתוב נטו להלן המחקר, להלן הממצאים שמצאנו, למה זה קורה, מה אתם צריכים לעשות, אני אנסה לעשות את זה כמה שיותר פרקטי, אני אנסה כמה שיותר לפשט את הדבר הזה, כדי שגם אתם תדעו לעשות את זה, וכדי שגם אתם תבינו מה אתם אמורים להבין מהדבר הזה, אבל זה יהיה נטו מקצועי, ונטו בתחום העיסוק שלי, ונטו אני כאשת מקצוע, והוא לא ישלב שום דבר אישי כחלק מהדבר הזה. אגב, בסוג התוכן הזה, הרבה מאוד פעמים, אני דווקא אסיים אותו בהנאה לפעולה, לעומת התוכן החצי אישי, חצי מקצועי, שבדרך כלל אני אשאיר אותו כאיזה משהו שהוא, נקרא לזה יותר פתוח, אוקיי? אני בדרך כלל אסיים אותו אולי עם איזשהו תובנה או נקודה למחשבה, אבל אני לא אכתוב תוכן חצי אישי, חצי מקצועי, ואז אגיד לאנשים, ועכשיו אחרי שקראתם את כל התוכן היפה הזה, בואו תירשמו לניוזלטר שלי, אוקיי? כי זה מבאס, כי אני לא הייתי רוצה שיעשו לי את זה. אבל כן, אם אני כותבת משהו שהוא מקצועי, ואני יוצאת מנקודת הנחה שבן אדם שקרא אותו, זה מעניין אותו העולם תוכן הזה, והוא כנראה ירצה לדעת עוד תוכן מקצועי, אז אני אזמין אותו בסוף אותו פוסט, בעצם להירשם לניוזלטר שלי, או להצטרף לקבוצת הוואטסאפים, הטיפים המקצועיים וכו' וכו'. אז זה אחלה הזדמנות להניע אנשים לפעולה, אפילו ברמה של אם אתם מחר בסיטואציה של רכשתם קרקע, ואתם צריכים את החוזה, והקונה שלכם עוד לא חתם, ואתם לא יודעים האם אתם צריכים לעשות את זה לפני או אחרי, זה המקום לפנות. זה בדיוק הנקודה שאתם כנראה צריכים אותי כעורך דין לענייני נדל"ן. בסדר? אז
זה המקום לתת את הפוש הזה יותר מחירתי, גם פה להיות עדינים, אנחנו לא, זה לא מודעת פייסבוק ממומנת, שאנחנו אומרים פה מקליקים כדי להירשם, וגם כאילו, במיוחד שמדובר על עורכי דין, שכאילו אסור לכם לעשות את העניין הזה של הנעה למחירה שהיא ישירה, ולכן שוב, אקסטרה חשיבה, להיות חכמים עם הדבר הזה, יש המון דרכים לבנות את זה בצורה שהיא טובה, אז להפעיל מחשבה, אני אסיים בזה. דברים נוספים שרשמתי פה זה חדשות ומגמות בתעשייה, שיתוף ידע וניסיון, דעות ועמדות מקצועיות. עכשיו, כשאני מדברת על דעות ועמדות מקצועיות, אני לא מדברת על דעות פוליטיות, בסדר? אנחנו לפעמים יוצא לנו כן לעשות פה ושם ללקוחות דברים שהם טיפה פוליטיים, נגיעה פוליטית. אני בדרך כלל לא בעד, אני חושבת שזה עושה איזשהו ערבוב שהוא לא נכון, אלא אם כן זה משהו שהוא חלק מהעשייה המקצועית שלכם, ואז כמובן, אם זה משהו שמייצג את המשרד שלכם, וזה שיח מאוד מאוד בולט, אז ברור. אז זה לשיקולכם, אבל שוב, בדרך כלל אנשים די מרחיקים פוליטיקה מהלינקדאין ושומרים על זה כמשהו שהוא יותר נקי. ואני אדבר רגע על חדשות ומגמות בתעשייה, שמהדבר הזה אפשר לייצר מלא תוכן, אוקיי? תחשבו רגע על כל אותם ניוזלטרים שאתם מקבלים, או פורומים שאתם נמצאים בהם, או כל מקום שאתם צורכים בו תוכן, אפילו אתם, לא יודעת, קוראים עכשיו כלכליסט בבוקר, וראיתם איזושהי כתבה שתפסה את תשומת לבכם, כי מישהו בדיוק השקיע באיזשהו סטארט-אפ, והוא בדיוק נמצא בעולמות התוכן שלכם כעורכי דין לענייני חוזים, בסדר? הייתי לוקחת את הכתבה הזאת, ופשוט מוציאה ממנה תוכן, רושמת, נתקלתי הבוקר בכתבה הזאת, זאת דעתי המקצועית, שיכול להיות שאנשים יסכימו איתה ויכול להיות שלא, אבל זאת דעתי המקצועית, ומשם לקחת את זה רגע, וממש לכתוב על זה, למה זה טוב, שוב, זה דרך שלי, כקוראת של התוכן שלכם, להבין מי אתם, להבין איך אתם חושבים, להבין מה הדעות המקצועיות שלכם, להבין את כמה מקצועיות הדעות, להבין מה רמת הניסיון, כמה ניסיון צברתם לאורך השנים, אז מאוד מאוד חשוב, וזה אגב, בעיניי, הדרך הקלה ביותר לייצר תוכן. אצלי, בגלל שיש לי כתיבה אינטואיטיבית, אז יותר האישי הוא משהו שבא לי מאוד בקלות, אבל החדשות ומגמות בתעשייה, אם אתם תהיו על זה ותחשבו כל דבר איך אתם ממירים לתוכן, בדגש על דברים רלוונטיים, אז הדבר הזה בעיניי הוא הכי קל, והוא יכול לייצר אחלה מיתוג אישי, אז תתנו עליו דגש. אני אדבר רגע על מבנה פוסט אפקטיבי בלינקדאין, באופן כללי, בשונה מפלטפורמות אחרות, כמו אינסטגרם, טיק טוק, אפילו פייסבוק היום, שיש שם את כל הרילסים וכולי, לינקדאין זו פלטפורמה לדעתי היחידה היום, שעדיין לא נעלמה במילה הכתובה, אוקיי? אנשים יכולים לשבת ולקרוא פוסט ארוך מאוד, ברמה של פוסט A4, ולקרוא אותו עד הסוף, ולהגיב תגובה של עכשיו כאילו 3 פסקאות, הדבר הזה קורה בלינקדאין, זה קורה לא מעט גם לפוסטים שלי, גם לפוסטים של לקוחות, ולכן זה הזדמנות, אנחנו צריכים לדעת שוב לנצל אותה בחוכמה, אבל זה הזדמנות. אז אני כן אגיד שגם עם כל מה שקשור לסרטונים, אנחנו עושים הרבה מאוד ניסויים. לינקדאין לאחרונה השיקה איזשהו פיד נפרד לכל מה שקשור לסרטונים, זאת אומרת יש את הפיד, כשאני אומרת פיד הכוונה דף בית, יש את הפיד של כל התוכן שאני אראה של כל החברים שאני עוקבת אחריהם, ויש פיד נפרד בפלאפון שהוא נפתח לאנשים מסוימים, זה לא פתוח לכולם, שזה פיד שרואים בו רק סרטונים, ממש בפורמט גלילה של רילס, כמו שאתם גוללים באינסטגרם או בטיקטוק ויש לכם רק סרטונים, אז יש פיד כזה בלינקדאין. עכשיו, בישראל זה עדיין לא עד הסוף מפותח, גם בחול אגב זה לא עד הסוף מפותח, אבל זה כן פותח הזדמנויות להיחשף לקהלים חדשים וכו' וכו'. עכשיו אני אגיד שבינתיים, ממה שחקרנו ובדקנו בישראל, סרטונים על כל צורותיהם, הם כן מביאים איזה גוון שהוא שונה, לינקדאין מעודדת סרטונים לאחרונה, אוקיי, הדבר הזה הוא קורה, גם אם זה סרטונים אורכים בפורמט של ריל, וגם אם זה סרטונים רוחביים, אבל עדיין, כמעט תמיד, ברוב המוחלט של המקרים, הרבה יותר, פוסט שהרבה יותר לתפוס, זה פוסט כתוב עם איזושהי תמונה טובה שלכם עם הבת שלכם עם הבן שלכם, לא משנה, אז ברוב המוחלט של המקרים זה יתפוס הרבה יותר מסרטונים.
אני כן ממליצה לעשות את הניסוי ותמיד לשלב, ותוכן שעולה בפייסבוק אתם יכולים לנסות גם להעלות אותו פה בכל מיני וריאציות שהן קצת אחרות, אבל אני אומרת ככלל שזה כרגע הממצאים שמצאנו עד עכשיו על כל מה שקשור לתוכן. עכשיו, מבחינת פוסטים בלינקדאין, אז בדרך כלל אנחנו נעשה פתיחה מעוררת עניין, מה שנקרא הוק בשפה המקצועית שלי. בדרך כלל, כשאני כותבת את הפוסט, אני עושה פעולה הפוכה. זאת אומרת, אני קודם כל כותבת את הפוסט, אני קודם כל מוציאה את מה שאני רוצה להגיד, ורק לאחר מכן אני אכתוב את ההוק. אני כאילו אחזור אחורה ואגזור מזה את המשפט פתיחה. ולמה? כי זה פשוט בעיניי יותר קל להבין, אחרי שכל הפוסט הזה מובנה, ואני מבינה רגע מה המסר, ומה אולי הדבר הכי מסקרן מתוך זה, להבין מה המשפט שכנראה יתפוס את תשומת ליבם של אנשים. עכשיו גם פה, תחשבו פסיכולוגיה פשוטה, אוקיי? מה היה תופס אתכם? האם זה איזושהי אמירה מתריסה כמשפט ראשון? האם זה איזה משהו מצחיק? האם זה איזה שהם מספרים? לצורך העניין, 90% מהאנשים מוכרים דירה בלי בכלל לעבור על כל הסעיפים של החוזה. כנראה זה לא קורה באף מקרה, אבל סתם זה פשוט קפץ לי לראש. אז תחשבו פשוט מה יתפוס את העין של האנשים, ותיקחו את זה כמשפט פתיחה. גם פה, אני חוזרת רגע למה שאמרתי מקודם, אתם זוכרים את הסימור? גם פה, אנשים יראו משפט אחד, אולי משפט וחצי, אולי 2, ואז הם יצטרכו להקליק סימור. המשפט פתיחה הזה יכריע האם אני אכנס לקרוא את כל הפוסט שלכם, או שאני לא אכנס לקרוא את כל הפוסט שלכם. אז זה מאוד מאוד חשוב. רשמתי פה סיומת עם קריאה לפעולה, דיברתי על זה מקודם, אני לא אחזור על זה, אבל לא בכל המקרים. אורך אופטימלי, בדרך כלל זה יהיה חצי עמוד A4, אבל זה לא מדע מדויק. כאילו, אתם צריכים לנסות, אתם צריכים לראות מה הקהל שלכם אוהב יותר. יש גם פוסטים מאוד מאוד קצרים שיתפסו, ויש פוסטים מאוד ארוכים שיתפסו, אז זה משהו שכן צריך לשחק איתו, וגם לינקדאין משנה את הכללים שלה כל הזמן. שימוש נכון בהשטגים, הדבר הזה קצת, אני אגיד שממה שאנחנו חוקרים יותר, נקרא לזה בחודשיים, 3 האחרונים, הוא קצת הולך ונעלם, השטגים, וגם ממה שראיתי בכל מיני מחקרים של לינקדאין בעצמם עושים, הם מוצאים כל הזמן דוחות כזה של מה קורה באלגוריתם, זה הולך ונעלם, אבל עדיין אנחנו בדרך כלל מכניסים 2-3 השטגים, שוב כי זה פשוט טוב לכל מה שקשור ל-keywords, למילות חיפוש, אז אנחנו כן דואגים שיהיה פה השטגים שהם רלוונטיים, ותיוגים אסטרטגיים, זה מאוד מאוד חשוב, אני רוצה לדבר על זה. ברגע שאתם מעלים פוסט של שיתוף פעולה עם לקוח, או של מישהו חדש שנפגשתם איתו, או של עובד חדש, תמיד תתייגו אותם, ותדאגו שהם יראו את זה, כי הם פשוט יתנו לכם עוד תגובה, ואולי הם ישתפו את הפוסט, וזה ייחשף לעוד אנשים בפיד, אז הדבר הזה הוא תמיד מרחיב חשיפה. ואני, זה מזכיר לי רגע שלא סגרתי לכם עד הסוף את העניין של התמהיל, דיברתי בעצם על פוסטים, תמהיל של התוכן, דיברתי על פוסטים שהם חצי אישיים, חצי מקצועיים, דיברתי על פוסטים שהם מקצועיים, יכול להיות פוסטים שמדברים על טרנדים ומגמות, שזה מבחינתי חלק מהמקצועי, ופורמט נוסף שאנחנו משלבים, וזה מתחבר לתיוגים, זה פורמט של כל מה שקשור לשיתופי פעולה, אוקיי? אז זה יכול להיות פוסט פעם בשבוע שאתם מעלים על מקרה עם לקוח שהיה לכם, בסדר? אפילו תחשבו סתם, שיחת מחירה שהייתה לכם, או לקוח שנסגר, שבא אליכם עם איזושהי בעיה X ופתרתם לו אותו, וכנראה שעם אותה בעיה מתמודדים עוד אנשים נוספים. וברגע שאתם תבואו ותכתבו על זה, כמובן, עם להיות רגישים בפרטים, ואני מודעת לזה שזה עולמות מאוד מאוד רגישים, אבל עדיין, גם עולמות של כספים לצורך העניין של סתם family office שאנחנו מנהלים, שזה גם משקיעים קשירים, וזה מאוד מאוד רגיש וכו', גם שם אפשר להוציא case study שהם טובים, אנחנו לא נכתוב את הפרטים המדויקים של אותו בן אדם, אבל אנחנו נבנה את זה כמשהו שהוא מספיק טוב ומספיק מעביר את המסר. אז סוג נוסף של פוסטים שהם מאוד מאוד טובים, וככה יעזרו לכם לייצר עוד תנועה, זה כל מה שקשור לשיתופי פעולה עם קולגות, זה מה שקשור ללקוחות, למקרי לקוחות, לשאלות שעולות הרבה בתחום שלכם, ואתם יכולים לענות עליהם ולכתוב על זה פוסט. אז כל מה שקשור לקשרים עסקיים, ללקוחות ול-case study, ללהראות החוצה את הפעילות המקצועית שלכם. אז זה עוד סוג של פוסטים שאנחנו בדרך כלל עושים כחלק מהתמהיל. אני רוצה לדבר רגע על, אני רגע אבדוק את השעה, אוקיי, אז אנחנו לא נספיק את הכל, אז אני אדבר על זה, ואז אני אדבר על עוד כמה דברים חשובים בסוף. מבחינת עיתוי ותזמון של הפוסטים, אז יש לנו קודם כל אפשרות לתזמן פוסטים בלינקדאין, שזה מאוד מאוד נוח.
אני משתמשת בזה לא מעט, והיתרון זה שזה פשוט תזמון בתוך הפלטפורמה. אני אראה רגע ברמה הטכנית איך זה נראה. אם אני בעצם הולכת לפרופיל שלי, אני לוחצת על סטארט הפוסט, ובעצם על השעון הזה, ובוחרת את היום והשעה ומתזמנת את הפוסט, אוקיי? עכשיו, מה שאני עושה בדרך כלל, אני מכינה את הפוסטים שלי מראש ומתזמנת אותם כדי לא להיות ביום ראשון ב9 בבוקר, במצב שאני עכשיו חייבת להעלות את הפוסט ב9 בבוקר. אז זה נגיד פונקציה שאני ממליצה להשתמש בה. מבחינת ימים מומלצים, בדרך כלל בסוף השבוע תהיה פחות תנועה, ובדרך כלל בישראל השעות היותר טובות יהיו שעות הבוקר, 9-10. עכשיו אני אגיד שכל הדבר הזה אני מסייגת אותו. זאת אומרת, למרות שאנחנו חוקרים את זה, וזה באמת מאות פיסות תוכן שאנחנו כל הזמן חוקרים, עדיין זה לא מדע מדויק, בדיוק כמו האורך של הפוסטים. אז גם פה אתם צריכים לבדוק. יכול להיות שהקהל שלכם דווקא אוהב להיות ביום שישי בפלטפורמה, כי הוא עכשיו בים, והוא בדיוק בא לו להיכנס ללינקדאין ולראות סבירות נמוכה, בוא נגיד את זה ככה, אבל יש מצב. אז אתם צריכים כל הזמן לבדוק את הדבר הזה, אוקיי? אל תאמינו לי, לדבר הזה ספציפית, אל תיקחו אותי כמילה האחרונה בתחום. זה ספציפית, אתם צריכים לבדוק בפרופיל שלכם, אתם צריכים לבדוק איזה שעות עובדות יותר, איזה ימים עובדים יותר, זה דבר שהוא נתון ככה לניסוי וטעייה. מבחינת תדירות פרסום, אז ההמלצה הטובה ביותר זה פעמיים בשבוע. אני יודעת שכנראה סבירות גבוהה, שיהיה לכם קשה לפרסם פעמיים בשבוע, לפחות בתור התחלה. הייתי ממליצה בלהתחיל פעם בשבועיים אפילו, אבל תוך כדי להוסיף אנשים ולדאוג להגיב לאנשים ולתפעל את הפלטפורמה, ואם יתאפשר לכם לעשות פעם בשבוע, זה מדהים. זאת אומרת, לשבת יום אחד מרוכז בתחילת החודש או בסוף החודש, ולהכין 4 פוסטים קדימה, ולסגור את הדבר הזה ולתזמן אותם, ולהעלות אותם עם תמונה טובה שלכם, או גרפיקה, או מה שזה לא יהיה, מדהים. שימו לב שהתמונה, אם היא תמונה טובה שלכם, היא לא תמיד צריכה להיות תואמת בול לתוכן הפוסט, זאת אומרת, יכול להיות פוסט שהוא מקצועי עם תמונה שלכם, וכמעט תמיד זה יתפוס את העין הרבה יותר מגרפיקה, תמיד תמונות תופסות יותר טוב, בהנחה שהן תמונות טובות. אז קחו את הזמן רגע לסגור את הדבר הזה בתחילת החודש, שימו לזה זמן קבוע, זה סופר חשוב. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם כמה הזדמנויות נולדות מהדבר הזה, אוקיי? גם לי, גם ללקוחות שאני עובדת איתם. הדבר הזה ברגע שאתם כל הזמן שם, והשם שלכם שם, ואנשים רואים את זה שבוע, אחרי שבוע, אחרי שבוע, אחרי שבוע, זה אומנם משהו שהוא שקט, ואתם לא בהכרח, או אפילו בהכרח לא, בהתחלה, תראו איזושהי תנועה שהיא משמעותית ומאות לייקים, זה לא אינסטגרם, אוקיי? זה לא סרטוני טיק טוק שבשנייה הדבר הזה מתפוצץ, אבל לאורך זמן אתם בהכרח, ואני חותמת על הדבר הזה, אם תעשו את זה נכון, אתם בהכרח תראו את האפקטיביות של זה, ואתם תתחילו לראות אנשים שפונים אליכם ומתעניינים, ושיתופי פעולה שנרתמים מזה, ומשקיעים, וכל אחד וככה מה שרלוונטי לו. אבל להשקיע בזה לאורך זמן, אוקיי? זה לא קורה בשנייה. עמוד עסקי אני אדלג, גם כי אין לנו זמן, וגם כי מה שיותר חשוב זה מה שקשור לפרופיל שלכם, אוקיי? בדרך כלל עמוד עסקי מקבל הרבה פחות חשיפה, ממש כמו בפייסבוק לצורך העניין, anyway, יש לכם פה את זה מוקלט, אז אתם תוכלו ככה לעבור ולראות מה כתבתי בהקשר של עמוד עסקי. רשת קשרים, אני אדבר על זה, וזה יהיה הדבר האחרון שאיתו אנחנו נסיים. אז בעצם, כשאנחנו בונים את הלינקדאין שלנו, יש לנו נקרא לזה כמה רכיבים לכל מה שקשור למיתוג האישי שלנו בלינקדאין. יש את מה שקשור לתוכן, אוקיי? לפרופיל, שזה כמובן הבסיס, סיימנו את הפרופיל, תוכן שזה משהו שצריך לקרות כל הזמן, כי זה בעצם השם שלכם והמקצועיות שלכם שיוצאת החוצה, ועל זה יש לנו בעצם את כל מה שקשור לקשרים, לשיח ולכל מיני הזדמנויות עסקיות שקורות בפלטפורמה, ואתם רוצים להיות חלק מהם. אז כשאני בעצם מדברת על קשרים, אני אכנס רגע ללינקדאין. אוקיי, אז כמו שאמרתי, זה בעצם הפיד, ההום זה הפיד, ה-My Network זה בעצם נותן לי חיווי לגבי הקשרים שלי, לגבי הקשרים שממתינים שאני אאשר אותם, מסג'ינג וכו' וכו', נוטיפיקיישן והפרופיל שלי, ובעצם כשאני מדברת על קשרים, הקשרים זה אותם אנשים שהם בעצם מחוברים אליכם, שהם קונקט. ברגע שאתם מחוברים למישהו, הוא מתחיל לראות את הפרופיל שלכם, מתחיל לראות את הפוסטים שלכם, אתם מתחילים לראות את הפוסטים שלו, אתם חברים, כמו שאתם חברים בעולם המציאות, רק בפלטפורמה. פה בעצם
השאיפה שלנו זה שיהיו לנו כמה שיותר קשרים מדרגה ראשונה, זאת אומרת אנשים שאנחנו מחוברים אליהם, ושהם יהיו כמה שיותר רלוונטיים. זאת אומרת שהאסטרטגיה הנכונה בעיניי היא לא פשוט להתחבר לכמה שיותר אנשים רק בשביל שרשת הקשרים שלנו תהיה מאוד מאוד גדולה, אלא לעשות את הדבר הזה כשיש לנו מטרה, שאנחנו יודעים אסטרטגית למי אנחנו מתחברים ולמה. עכשיו, חיבורים יכולים להיות ללקוחות ישירים, זאת אומרת לכל מיני אנשים, סתם אבא ונניח, ואני אחזור רגע לדוגמה של הליטיגציה, זה פשוט נתקע לי בראש, אז אבא ונניח ואתם עורכי דין לענייני ליטיגציה, והלקוחות שלכם זה בעיקר יועצים משפטיים בכל מיני חברות, אז אתם ממש יכולים לחפש פה יועצים משפטיים, legal advisors או כל מיני מילות חיפוש כאלה או אחרות, ואתם יכולים לחפש אותם, אם נגיד סתם אני עושה פה search ואני הולכת לפונקציה של people, אוקיי? אז אתם יכולים לראות שבפילטרים פה, הוא חושב רגע, בואו ננסה רגע לעשות את זה שוב. טוב, אנחנו ניתן לו לחשוב. מה שרציתי להראות זה שבפילטרים, אני אפילו אראה את זה בפילטרים פה. בגדול, כשאני רוצה לחפש מישהו, אז אני בדרך כלל ארשום את הטייטל שלו, ואז אני אמקד את זה לפיפולס, ואז יפתח לי בעצם איזשהו סרגל, יפתח לי סרגל של פילטרים. אני אראה את הפילטרים פה, כי זה כרגע לא נפתח כפי שיכלתם לראות. אז פה בעצם אני יכולה לעשות אקסטרה פילטרים על מי הם האנשים שאני רוצה לראות. לצורך העניין, אם אני נכנסת לעול פילטר, אני יכולה לחפש אנשים לפי לוקיישן, לפי שם חברה, לפי בית ספר שהם למדו בו, לפי תעשייה, לפי שפה של הפרופיל וכולי וכולי, אוקיי? למה הדבר הזה טוב? כי אם אני חוזרת לדוגמה של יועצים משפטיים, נניח שאני רוצה יועצים משפטיים מחברות מסוימות, אז אני יכולה לחפש legal advisors, people וחברות מסוימות. נניח ואני רוצה יועצים משפטיים רק בחברות של מעל 200 אנשים ומעלה. זה פונקציה שהיא קיימת בסיילס נביגטור, באופציה פרימיום שדיברתי עליה בהתחלה ולא הרחבתי עליה. אז זה גם אופציה שהיא קיימת, צריך לעבוד איתה, אבל זו אופציה שהיא קיימת. אם אני רוצה להגיע ליועצים משפטיים של חברות שהם עם revenue, עם רווח של מעל 50 מיליון, סתם אני זורקת מספרים, אז גם זה פונקציה שיש לי אותה פה. אז בעצם הרעיון זה שהדבר הראשון שאני עושה בליצור את רשת הקשרים שלי בלינקדאין, זה קודם כל למפות אסטרטגית את האנשים שאני רוצה להתחבר אליהם, אוקיי? נניח 1, לקוחות יועצים משפטיים, 2, שיתופי פעולה, כל הפרטנרים וכל פירמות עריכת דין הגדולות בישראל, 3, שותפים במשרדי עורכי דין, לא בפירמות הכי גדולות בישראל, סתם, נגיד 3 כאלה יעד שונים. עכשיו, ברגע שהגדרתי את זה, אני בעצם מתחילה לעשות את החיפושים ולבנות את הרשימה. מה שיקרה עם הזמן, זה ככל שאני אתחבר, נניח סתם היא עכשיו הייתה, זה בן, זה גבר, אם נניח הוא היה יועץ משפטי, אז הייתי מתחברת אליו, עושה לו קונקט, ואז מה שהיה קורה עם הזמן, זה שקודם כל לינקדאין הייתה מתחילה להציע לי, אוקיי, הייתה מתחילה להציע לי עוד כל מיני אנשים שהם רלוונטיים, ושהם כנראה בעולמות התוכן האלה, או שהם למדו באונו, אפשר לראות שאני עשיתי את התואר שלי באונו, או שכל מיני דברים שהם משותפים, אז לינקדאין יתחילו להקפיץ לי אנשים, ואז אני אעשה להם גם קונקט, וגם כשאני אעשה את החיפושים, אז אני גם אמצא את האנשים בצורה שהיא מרוכזת, ואני אוכל להתחבר אליהם. לא עכשיו להתחבר בטירוף, כאילו לא לעשות עכשיו עשרות רבות ביום, כי אז לינקדאין יחשוב שאתם בוט, במיוחד אם לא עשיתם עד היום שום פעילות, אז לעשות את זה במתינות, לעשות את זה בצורה שהיא מתוחכמת, בדרך כלל המגבלה השבועית היא משהו כמו 120 חיבורים שאתם יכולים לשלוח. החיבורים האלה הם הבסיס שלכם להגיע לאנשים חדשים, זאת אומרת, אני אחזור להתחלה שפתחתי את הוובינר הזה ואמרתי, שמלא אנשים באים ואומרים לי, זה לא עובד לי, אני מעלה פוסטים, ואני לא מקבל תנועה, אף אחד לא פונה אליי וכו' וכו'. יכול להיות לזה 1,001 סיבות, אבל אחד הדברים המשמעותיים שאתם צריכים לזכור, זה שבסוף באף פלטפורמה, במיוחד בלינקדאין, אין קסמים, אוקיי? זה צריך להיבנות מכל השכבות שהזכרתי, ונניח שאתם מעלים כל הזמן פוסטים, אבל לא דואגים לעבות את רשת הקונקשנים שלכם, אתם בעצם לא נחשפים לאנשים חדשים, אז אין שום סיכוי שאתם תקבלו יותר חשיפה, ושתגיעו ליותר אנשים, ושתגיעו לקהלים חדשים, ושאנשים חדשים יכירו אתכם וכו' וכו'. אז הדבר הזה הוא צריך תמיד לבוא במקביל, אוקיי? אחד הדברים גם מאוד מאוד חשובים מעבר ללהוסיף קונקשנים, זה בעצם
להגיב לאנשים, אם אתם ככה גוללים בפיד ואתם רואים כל מיני פוסטים שהם רלוונטיים, אז או לעשות לייק או לעשות תגובה, זה מקפיץ אתכם לאנשים נוספים בפיד ובפרופיל, והדבר הזה הוא מאוד מאוד תורם. מעבר לזה, שברגע שאתם עושים תגובות מתוחכמות, וזה נתתי את הדוגמה מקודם של הבן אדם שמופיע לי ואני אעשה אחריו עוקב, אז ברגע שאתם עושים תגובות מתוחכמות, זה כמו מיני פיסת מידע. אני מכירה ממש אנשים שלא עושים כמעט תוכן, אוקיי? כמעט ולא כותבים, כמעט ולא עושים פוסטים, אבל הם כל הזמן פעילים, הם כל הזמן מוסיפים קונקשנים, וכל הזמן הם מייצרים תגובות, וככה אנשים מכירים אותם, כי התגובות שלהם הן מאוד מקצועיות, הם סביב עולמות התוכן שלהם, וככה הם בונים את המיצוב שלהם, אוקיי? זה הטקטיקה שלהם למיתוג אישי, שאפשר לדון האם זה טוב או לא טוב, אבל זה דרך, אוקיי? זה דרך למתג. אז תזכרו בסוף, ובזה אני אסיים, תזכרו בסוף שכל דבר, אני רגע אעצור את שיתוף המסך, אוקיי. תזכרו בסוף שכל דבר שאתם עושים בפלטפורמה ובכלל, אוקיי? זאת אומרת, כל דבר שאתם משתפים, כל דבר שאתם מגיבים, כל פעולה ואינטראקציה שאתם עושים עם קהל היעד שלכם, זה חלק מהמיתוג האישי. ואתם חייבים לדאוג שהדבר הזה באמת יהיה בנוי כמו שצריך, ושהשם שלכם ייראה טוב וייצא טוב. אני כן אעשה שיתוף מסך אחרון עם ברקוד לוואטסאפ שלי, במידה ויש לכם שאלות או דברים שאתם רוצים להתייעץ, או אם אתם רוצים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ או לניוזלטר, או אני באמת משתדלת לתת כמה שיותר ערך ותוכן כל הזמן, וככה להעשיר את הידע של אנשים אחרים, זה מאוד מאוד חשוב לי, ואני, כמו שאמרתי, מאוד מאוד אוהבת את הפלטפורמה, ומאוד אוהבת מיתוג אישי בכלל. אז לכל שאלה, לכל עניין, אתם מוזמנים לסרוק פה את הברקוד ולהגיע ישירות לוואטסאפ שלי, יש פה גם את המייל שלי. וזהו, ואני מקווה שככה התחילו ליישם את הדברים, ושאני אקבל מכם צילומי מסך של פרופילים ככה בנויים וטובים, ובהצלחה במסע הזה, למתג את עצמכם, כי זה בסוף דרך, ותעשו אותה כמו שצריך, ויתניב לכם תוצאות.